שמי משה אוחנה. ואיפה נולדת? אני נולדתי בפורט סעיד, בזין באדר, תרפ"ח. אני קורא תפרח, בשנת תפרח, במקום תרפ"ח, אני אומר תפרח. תפרח. תפרח, ואני ברוך השם פורח, תודה לאל. אז זה עובד. היום אני בגיל 96 פלוס חודשיים. מזל טוב. תודה רבה. ואיזו שנה לועזית זו הייתה? בבקשה? אתה יודע איזו שנה לועזית זו הייתה שנולדת? 1928. כן. ואני רוצה לשאול על המשפחה. כן. איך קראו לאבא שלך? אבא שלי רבי ניסים בנימין אוחנה. במה הוא עסק? הוא היה רב ראשי. קודם כל, בגיל 5, אבא שלו היה גם רב ראשי במדיה. ואז החליטו לעלות לארץ ישראל כדי שניסים, אבא שלי, ילמד תורה בירושלים. עלו לירושלים, ואבא שלי למד בירושלים העתיקה שם. בירושלים העתיקה למד, ובגיל 20 קיבל סמכות רבנות להיות רב ראשי. ואז נתנו לו תפקיד להיות רב ראשי בעזה. בעזה? בעזה, כן, בעזה. אבא שלי היה רב ראשי של עזה. אחר כך, כשנפטרה אשתו הראשונה, מרים, עזב את עזה, ובאו האנגלים והטורקים, קודם כל הטורקים, גירשו את כל אלה בעלי הנתינות הזרה, שאינם ישראלים. והואיל והוא היה עם צרפתי, נתין צרפתי, אז גירשו אותו לאלכסנדריה. ובאלכסנדריה שם, הרבנות הראשית נתנו לו תפקיד להיות רב ראשי במלטה. הוא היה שם כמה שנים, בתור רב ראשי במלטה. רק שאני אבין, איפה אבא נולד? אבא נראה במדיה. במדיה. במדיה, איפה? אלג'יר. באלג'יר? אלג'יר. אלג'יר. אלג'יר, כן. מדיה, כן. אז מאלג'יר הוא עלה לישראל? בבקשה. הוא עלה לישראל? כן, הוא עלה. ואבא בעצם הגיע למצרים. אבא שלך הוא זה שהגיע למצרים. אחר כך. כן, אחר כך. כן. ממלטה עבר למצרים. עבר לפורט סעיד, יותר נכון. ממלטה עבר לפורט סעיד. לפני זה היה שנה באמריקה, הרב הראשי של החלבים בניו יורק. אחר כך, בזמן המלחמה, זה היה קצת קשה לאמא שלי להיות בליבעל, אז ביקשו ממנו לחזור. הוא חזר לארץ, ואז הטורקים גירשו אותו והגיע לאלכסנדריה, באלכסנדריה העבירו אותו להיות רב ראשי במלטה. משם היה כמה שנים בתור רב ראשי, ביקשו פה במצרים, בפורט סעיד, ביקשו אותו להיות רב ראשי של פורט סעיד. ואז ממלטה עבר לפורט סעיד. היה בשנת 1920, משהו כזה. ושם אתה נולדת, בפורט סעיד. אני נולדתי בשנת 1928. בעברית היה זין אדר תרפ"ח. בשנת התפרח. התפרח. כן. ואימא שלך בעצם הייתה הנישואים השניים של אבא? אמא שלי הייתה האישה השנייה של אבא שלי. איך קראו לה, לאמא? הרבנית פרלה חנה, פנינה חנה. והיא הייתה מצרית?
לא, הייתה ירושלמית. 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 אבא שלה, אבא היה, איך קוראים לזה? מקובל. מקובל, היה מקובל. קוראים לו רבי יצחק משה פררה. אתה הילד הראשון? מה? אתה נולדת הראשון? לא. אז תספר לי באיזה מספר אתה. הראשון היה גד. נולד מאשתו הראשונה. ואז כשנפטרה אשתו הראשונה, העביר אותה בארון מגזה לחברון. כי שם כל היהודים שהיו גרים בגזה, העבירו את המתים שלהם לחברון. כי שם חברון היה העיר, איפה שיש שם, אפשר גם לקבור שם יהודים, בחברון שם. ואז הואיל ונשאר הוא בלי אישה, ויש לו ילד קטן, קוראים לו גד. הגד זה הבן האח הבכור הראשון שלנו, גד. גד היה ילד קטן, והיה מישהו צריך לטפל בו. הוא לא יכול לטפל בו, כי הוא גבר וצריך אישה שתטפל בו. אז ביצחק משה פררה לקח את הבן שלו ונתן לאמא שלי. אמר לה, תטפלי בילד הזה. ומאז הייתה אהבה בינו לבין האמא שלי, והתחתנו ביחד. זה כבר נישואין שניים. מדהים, זה סיפור מדהים. כן. מאוד יפה. כן. ועכשיו בוא נדבר קצת על פורט סעיד. נדבר על... אז בפורט סעיד מהאישה השנייה, מאמא שלך? אמא שלי, כן. כמה אחים נולדו? נולדו הרבה ילדים. 8 נדמה לי או יותר. יש לנו מאמא שלי אליהו, שמחה, אחות הבכורה, אליהו. אליהו נולד במלטה. אליהו נולד במלטה, כן. ושמחה הייתה בירושלים, נולדה בירושלים. כן. ואליהו, אחרי אליהו בא דוד, נדמה לי, לא? דוד ושילה. אליהו, דוד, שילה, אחר כך אני, ואחר כך אחותי פורטון ואהרון. עכשיו, בין שילה לאני, היו להם עוד ילדים שנפטרו. אז אני קצת אחרי זה. ברווח. אז אני, מה היה? חמישית. אני החמישי שם, כן. הבנתי. אני החמישי. כל האחים שלי נפטרו, ונשארתי אני בחיים, תודה לאל. ברוך השם, הגעתי לגיל 96 פלוס 2 חודשים. אמן. נמשיך הלאה בעזרת השם. נמשיך הלאה עוד יותר, בבריאות טובה ובאושר ושמחה. אמן. בלי כדורים, בלי תרופות, בלי רופאים. אמן. אני רוצה לשאול אותך על פורט סעיד. איך היה שם? מה אתה זוכר? איך הייתה העיר הזאת? כן, פורט סעיד. אז כשהגיע לפורט סעיד, לא היה שם בית ספר ליהודים. אבא שלי בנה בית ספר, קוראים לו זיכרון משה. ובבית הספר הזה לימד שם גמרא והעברית וכל השפות שצריכים ללמוד שם. והיה בתור בית ספר על רמה תיכונית. מי שלמד שם, כאילו למד בבית ספר תיכון. כי הוא אז התחיל מגן עד בית ספר תיכון גברו.
מי שגמר שמה, גמר בית ספר תיכון שמה. הוא בנה את בית הספר הזה, וקוראים לו זיכרון משה. ואחר כך, כן, הוא בנה. כן, אחר כך, אני זוכר בפורט סעיד, כשהייתי ילד, אני נולדתי בשנת 1928, בתרפ"ח, ואני זוכר שאבא שלי היה הרב הראשי של פורט סעיד, ובזמן המלך פואד בא לבקר בפורט סעיד, אז הזמינו את אבא שלי לברך את המלך פואד. זה היה בגן הציבורי הגדול של פורט סעיד. אבל אני לא הייתי אז בזמנו, כי לא הייתי נולד. נולדתי אני רק בשנת 1928, ואז אני זוכר שמה עיר יפה מאוד הייתה, והייתי עובר עם המעבורת מפורט סעיד לפורט פואד. זה מקום מיוחד לטיולים, שם היה גן גדול, שם היו הולכים הרבה יהודים והרבה אנשים הולכים לטייל ולנוח שם. שם גם היו גרים עשירים בפורט פואד. זה אני זוכר. אני זוכר פעם אחת, כשהייתי קטן עוד, אז לא היו מכוניות. המכונית הראשונה שבאה לפורט סעיד הייתה כמו כזה ארוך, עם מעץ, פורמייקה כזאת, ואז הנהג ישב במקום הראשון, מאחריו ישבו מי שישב על יד, מי שישב באוטו הזה, זאת אומרת לטייל. זה מה שאני זוכר. מעניין, ממש מעניין. אני זוכר את זה. ואחותי הגדולה הייתה מלווה אותי כל הזמן, לוקחת אותי לגן שם לטייל. יום אחד הסוס, היה עגלה עם סוסים. העגלה עם הסוסים, הסוס השתולל ודרך על אחותי היותר קטנה, שילה, דרך עליה והייתה במצב מסוכן. דרך עליה והייתה במצב מסוכן. אז הואיל ואבא שלי היה מקובל, כן, עשה, איך קוראים? קמע? לא קמע. תפילה? תפילה מיוחדת? תפילה מיוחדת, אבל גם בקבלה זה מין כזה, כמו כישוף, זה לא כישוף, זה... איזה צירוף מילים או משהו? צירוף שמות, כן. כן. צירוף בשמות, והציל אותה. אמרו לו, אנחנו לא... הבת שלך לא הייתה צריכה להיות בחיים. אבל אם אתה עשית את הדבר הזה, כן, אנחנו נשאיר אותה בחיים, אבל מישהו אחר יקבל את המכה. כן. וזה היה, לא זוכר מי קיבל את המכה, מישהו מהמשפחה קיבל מכה מהדבר הזה. בינתיים, ואחר כך מה זה היה? כן. ואתה הלכת לבית ספר שאבא... אתה למדת בבית ספר של אבא? אני הייתי ילד קטן, כן, ילד קטן, למדנו ככה, בגן שם, למדנו עברית שם, ודברים האלה. את העברית אני למדתי משם, וזה, כן. בבית איזה שפה דיברתם? בבית, אמא ואבא שלי דיברו ספניולית. אנחנו דיברנו ערבית. ואם באו אורחים, דיברנו צרפתית.
ואחותי היותר קטנה ממני למדה איך קוראים לזה? אצל הנוצרים. של הנזירות, בבית ספר של הנזירות. מנזר? כן. במנזר? בית ספר של נזירות. בית ספר של נזירות? של נזירות, כן. בקהיר. כן. למדה שם צרפתית, למדה שם אנגלית. אבל ברוך, נפטרה באמריקה בתאונת הדרכים. באנגליה. וזאת פורטון. באנגליה. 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 כן. היה באנגליה, כן? כן. נפטרה שם האחות שלי, פורטון. ואז הביאו אותה לארץ. לקבורה. לקבורה בארץ, כן. נקברה פה בארץ. כן. אז ואתה נשארת אחר כך בפורט סעיד גם בתיכון? אנחנו נשארנו בפורט סעיד עד גיל 7. עד גיל 7. עד גיל 7. בגיל 7 הרב הראשי רבי נחום אפנדי היה הממונה על היהודים. קוראים לו רבי נחום אפנדי, כן? קיבל תואר של אפנדי מהטורקים. קיבל. אז הוא היה האחראי על היהודים. והיה ברבנות הראשית בקהיר. אז הוא רצה שאבא שלי יהיה רב ראשי בקהיר. אז הזמינו אותו מפורט סעיד ובאנו לקהיר. ועכשיו הואיל והמשרד הרבנות היה קרוב לבית הכנסת הגדול של מצרים, של היהודים, חייהם. שערי שמיים. שערי שמיים? שערי שמיים. שערי שמיים. אז גם הרבנות שם הייתה באזור הזה. ואז מצאו לו מקום לגור ברחוב פרוק. ברחוב פרוק 10. רחוב פרוק 10. זה בניין של 6 קומות חדש. ואנחנו גרנו בקומה השישית. בקומה השישית. אבל אני הייתי ילד שובב. מה זה אומר? מה עשית? מה עשית? הייתי שולט על המעלית. הייתי עולה על הגג בחדר המעלית, ומעלה את המעלית ומוריד אותה, מעלה ומוריד אותה, מעלה ומוריד אותה. אז ככה השוער התרגז ממני, הוא רצה להרוג אותי. פעם אחת תפס אותי וחנק אותי. היה לי מזל שאבא שלי באותו רגע נכנס. כשהוא נכנס, עזב אותי. אז סיפרתי להורים שלי, אני לא רוצה לגור בבית הזה עוד פעם. למה? כי השוער רוצה להרוג אותי, חנק אותי. והיה לי מזל שאבא שלי בא באותו רגע. וניצחו אותי. אחרי זה קיבלתי פולמוליב. פולמוליב, דלקת בריאות, ושכבתי בבית החולים של היהודים 6 חודשים. והייתי בסכנה גדולה. באיזה גיל? בגיל 7, משהו כזה. 7, 8, משהו כזה. לאחר שעברנו מפורט סעיד לקהיר. כמה חודשים, 6-7 חודשים, קיבלתי דלקת ריאות והייתי בסכנה. אני זוכר שזריקו לי זריקות פה, כשהיה חומר עובר על הראש שלי, הייתי מרגיש חם בראש שלי. ואחרי 6 חודשים, תודה לאל, הבראתי, ואז עברנו מרחוב פרוק לסכקיני, לשכונת סכקיני. זה ברחוב מדרס 22. רחוב מדרס 22 היה בניין בין 3 קומות, בכל קומה דירה. בכל קומה דירה. ובעלת הבית מכרה את הבית
כולו לאחד כפור, אז קוראים לו, כן? ואז הוא החליט לבנות בית על יד, בשטח שהיה לו חניה למקום למכונית שלהם, של בעל הבית. בעל הבית. שם בנה בית של 3 קומות. אחותי הגדולה, שמחה, לקחה שם דירה וגרה על ידינו, ושמה. ואז אני זוכר, בזמן שהייתה מלחמה בשנת 39, עם הגרמנים באו, אז הם צימנו כל ארמון כדי לפוצץ אותו. וזה היה ארמון סקקיני. היה אחד בשם סקקיני, בנה ארמון שמה, בשכונה שלנו, איפה שאנחנו גרים. ואז אני זוכר, באותו הלילה, בחצות, שהייתה אזעקה, וכולם ירדו למרתפים, והיה כאלה שלא היה להם מרתפים, יעמדו על יד חדר המדרגות שם, על יד הזה. ושם היה רב מסרטון, גם יעמד שם באזור הזה. ראינו טורפדות, הגרמנים זרקו פצצה גדולה על הארמון הזה, הגיע ככה פה, הגיע כמעט על הארמון, שינתה כיוון והלכה לכיוון אחר, ושם נפלה. איפה נפלה? על צינור מים. וצינור המים, איך אומרים? קיבה את אבל ההדף שהיה מהקצוצה הזאת, ערער את כל הגדרות שהיו באותו הרחוב או באותה סביבה. ובית כנסת שלנו היה בסוף הרחוב בהתחלת הרחוב שלנו, רחוב מדרס. אנחנו גרנו ברחוב מדרס 22, ובית הכנסת של אבא שלנו, של אבא שלי, היה בהתחלת הרחוב. שם קוראים לו בית כנסת נווה שלום. ושם היינו מתפללים. אחר כך, ולמדתי בבית ספר אליונס, בשכונת עבאסיה. בית ספר אליונס היה בית ספר גדול מאוד שם, בית ספר גדול. היה מחולק לשניים, חלק בית ספר לבנות ובית ספר לבנים. ואני הייתי בבית ספר לבנים. ושם למדנו את השפות, עברית וערבית וצרפתית. וגם אנגלית היה פעם אחת בשבוע, שם למדנו. ולימודי חול. לימודי חול, כן. ואת הלימודי קודש. כן, אחר כך, כן, נכון. והיינו לומדים עד שעה 2 אחר הצהריים בבית הספר, ואוכלים ארוחת צהריים שם בבית הספר, ואחר כך חוזרים הביתה. עכשיו, בבית עושים את השיעורים הפרטיים, ובערב היינו הולכים לישיבה, קוראים לה ישיבת אהבה ואחווה, בשכונת הדהר, שכונת דהר. זו שכונה קרובה לבית שלנו, מרחק של 5 דקות או 10 דקות. ושם למדתי כל התורה. למדתי שם. שם למדתי גם את השפה העברית, למדתי יותר טוב שם, את הדקדוק ואת כל המקצועות האלה. גם תורה, נביאים, כתובים, משנה, גמרא, וגם, איך קוראים לזה, אגדות, ואגדות. שם למדתי, הייתי כל יום הולך
משעה 4 עד שעה 12 בלילה הייתי שם בבית הכנסת, בישיבה הזאת לומד. ובית הכנסת, הישיבה הזאת הייתה פתוחה כל הזמן. מתי שאתה אתה בא, אתה נכנס. אף אחד לא אומר לך כלום. ובשבתות היה בית הכנסת, בעיקר בשבתות ובחול, בימי החול, היו באים אנשים מבית הספר בערב ולומדים שם משנה, גמרא, הכל, ושם גדלנו שם בתוך בית הכנסת, בתוך הישיבה הזאת. ישיבה טובה מאוד הייתה. עד היום הספר הזה, איפה ספר התפילה? איזה? סידור התפילה. כן, כן. ספר של קידמו. סידור התפילה זה של הישיבה. אתה יכול רק להחזיק אותו? פשוט תחזיק אותו אני שנראה. רוצה לראות לך גם את החותמת. בטח. איפה החותמת? תראה אותו למצלמה. אהבה ואחווה. יפה. זה סידור התפילה, זה... קוראים בעברית אהבה ואחווה, כך כתוב בצרפתית שמה. הופרט בר אינסטיטוט, מה כתוב שמה? בחותמת. כן, כן, אהבה ואחווה כתוב. כן, אבל בסיבוב... מידן דהר. מידן דהר זה השכונה. מידן דהר. מידן דהר זה השכונה. כן, כן, שכונת דהר, כן. שכונת דהר. מידן דהר, בשכונת דהר, כן. כן. שם אנחנו למדנו, אני למדתי את כל התורה, ברוך השם. עד היום אני יושב ולומד וזוכר את הדבר הזה, אף פעם לא שוכח אותו. זה היה דבר טוב, זה היה הסיבה שאני מאריך ימים בלימוד התורה. כי כתוב, התורה היא חייך ואורך ימיך. וברוך השם, הגעתי לגיל הזה. ובשכונה, איך היו היחסים שלכם בקהיר עם הערבים מסביב? שם אפשר, אומרים לערבית על מצרים, אדוניה. על מצרים קוראים לה אדוניה. מה הכוונה? אדוניה זה האמא של העולם. ובאמת הייתה האמא של העולם. היו חיים מאוד מאוד טובים, מאוד מאוד שקטים ושלווים. היה הרבה עדות באו לגור שם. עבור שם. היה עדה חלבית, עדה מצרית, עדה... כל העדות שם גרו. וכולם, תדע לך, שכל היהודים כולם בשכונות צפופות. איפה שיש יהודים, שם יש שכונה שכולם יהודים, רק יהודים. והמצרים לא רצו לעבוד אצל הערבים, אצל המצרים. רצו לעבוד רק אצל היהודים. אצלנו הייתה משפחה מוסלמית, בעל ואשתו, שהיו משרתים שלנו. והם לא רצו לעזוב אותנו בכלל. היינו חיים ביחד. אז הם, בלילה הם היו גרים למטה בבדרון. בדרון, איך קוראים? במקומות המרתף. במרתף שם היו גרים. וכל היום הם עבדו אצלנו. הם אהבו ללכת לשוק לקנות דברים. למה? כי הם מוסלמים,
אז הם יודעים להתמקח ביחד עם המוסלמים האחרים, וקונים בפחות כסף, והיתר הכסף נכנסים בכיס שלהם, חוץ מהמשכורת שאנחנו נותנים להם. גם אמא הייתה נותנת להם בגדים, ללבוש שמלות ומכנסיים וחולצות. היו ממש, וכשהיינו הולכים לעשות חופשה מקהיר לאבו קיר, היינו אותם איתנו לעבוד אצלנו. הייתה לנו קבינה מיוחדת באבו קיר שמה, שם כל קיץ, מ-15 ליוני עד 15 לאוגוסט, היינו גרים שם. ואז הם היו שמחים, הם עושים איתנו את הנופש הזה. זה בשבילם היה נופש גדול, היה נופש חזק. וכשרצינו לעלות לארץ, אמרו, תיקחו אותנו איתכם, אנחנו נהיה משרתים שלכם. שם בפלסטין אין לכם משרתים. אנחנו נהיה משרתים שלכם ונגור אצלכם. אבא שלי לא רצה לקחת אותם. הם היו, שכר העבודה שלהם, של האישה, היה לירה אחת בחודש, אבל הייתה אוכלת אצלנו, והייתה מקבלת ליבוש אצלנו, והיא ישנה גם אצלנו הכל. אז יש לה לירה אחת בחודש, וכשהם הולכים לשוק, מרוויחים עוד כמה אגורות, ולא מכניסים את זה לכיס שלהם. היא ובעלה, היו עובדים אצלנו. הוא ברוך השם טוב מאוד, היה טוב מאוד, מצוין. כן. קודם פנינה אמרה לי שנדבר גם על הסיפור של לורד מוין. לורד מוין. והמעורבות של אבא בסיפור. אתה יכול לספר לנו על זה? משנת 1945, נדמה לי משהו כזה, או 44, באו שני יהודים לאבא שלי בבית, ברחוב מדרס, שהיינו גרים שם. היה לו משרד, ואמרו לו, זה היה אליהו בן סורי ואליהו חכים, אמרו לו, אנחנו באנו מישראל כדי להרוג את הרוזבונים. אמר להם, לא כדאי לכם לעשות את הדבר הזה, אתם רק תסבכו את כל העניינים. כדאי לכם לחזור ולא לעשות את הדברים האלה. לא שמעו. אבל מה הם עשו טעות? הם במקום לנסוע באוטו, נסעו באופניים. הגיעו ללורד מוין, שם לבית שלו, ידעו את הבית שלו, הרגו אותו, וחזרו, רצו לחזור לארץ באופניים. ואז באופניים תפסו אותם והעמידו אותם למשפט. וגזרו עליהם, היה שלטון מצרי שמה, והאנגלים היו שמה. אז גזרו עליהם עונש מוות. ומי צריך להגיד להם את הווידוי ואת קריאת שמע לפני המיטה, תפסו את אבא שלי. אבא שלי אמרו לו, אתה תלך, תגיד להם, תעשה את הווידוי לפני שיעלו לגרדום. הלך דיבר איתם, אמרו לו, ככה קיבלנו הוראה, ואנחנו מילאנו את ההוראה. לא אכפת לנו למות, לחיות. אתה תגיד להורים שלנו את המצב. אז הוא וידא, אמר להם את הווידוי, ולפני שתלו אותם, אמר שמע ישראל, אמרו שמע ישראל, ומאז קיבל את הצרידות. נפגע הקול שלו.
ואז החליט, מעכשיו, אז התחילו האחים המוסלמים להיות נגד היהודים. ושם היהודים היו בעלי חנויות, היו עשירים, היו כאלה שגרים על יד בית הכנסת הגדול, והיו כאלה שגרים בליופוליס, אלמזה קוראים לזה. אלמזה זה יהלום. יהלום. שם היו גרים יהודים, והעשירים ביותר היו גרים במעדי. שכונה של יהודים עשירים שם. היו שם. אז אמר להם אבא שלי, תעבירו את כל הכספים שלכם לירושלים, ושם תעשו עסק כמו שאתם עושים פה, תעשו שם. אמרו לו, עזוב, אתה עוד חי בימים הישנים. פה במצרים לא יקרה שום דבר ליהודים. הם אוהבים את היהודים. ובאמת, המוסלמים שם במצרים אהבו את היהודים. רק מה, עלה ראשם של האחים המוסלמים, והתחילו להתנגד ליהודים. כל יהודי שהיו תופסים אותו, היו מכים אותו מכות רצח. אז מה עשו כל בעלי החנויות שהיינו גרים בסביבה, ברחוב מזרס? היו הרבה בעלי החנויות שם. העמידו שומרים בהתחלת הרחוב ובסוף הרחוב, ולא נתנו לאחים המוסלמים לגשת נגד היהודים. שזה בעלי החנויות הערבים. בעלי החנויות הערבים. הערבים, כן. תאר לך, הם שמרו על היהודים, ולא נתנו לאחרים לפגוע ביהודים. למה? כי הפרנסה שלהם הייתה מהיהודים. כן. מה אתה זוכר מהתקופה הזאת? מה אתה זוכר מהתקופה הזאת? זוכר מהתקופה הזאת. איפה שהיינו במזרס? לא, רגע אחד. כן. אז הייתה שכונה אחת שקוראים לה שכונת האשכנזים. שכונת האשכנזים אלה שבאו ממקום רחוק. זה לא האשכנזים של היום. אשכנזים אחרים היו, אלה, והם אלה היו בעלי מקצוע. המקצוע שלהם היה לעשות נקניקיות ופסטרמה וכל הדברים האלה. עכשיו, המוסלמים לא התנגדו ליהודים המזרחיים, ליהודים הפשוטים. התנגדו לאלה האשכנזים שם. למה לא אהבו אותם? כי שם לא סימפטו את המוסלמים, את הערבים. הייתה להם שכונה לבד, שכונת האשכנזים, לבד, מיוחדת. ואז המוסלמים לא אהבו אותם. ושם כל המכות שהיו נגד היהודים, היה נגד האשכנזים האלה. אבל נגד היהודים הספרדים לא נפגע אף אחד, ברוך השם, תודה לאל. אבל בכל זאת, בעלי העסקים שבשכונה העמידו שומרים ולא נתנו לאחים המוסלמים להתקרב ליהודים. כי האחים המוסלמים לא הבדילו בין אשכנזים לבין מזרחנים. כן. ואז לא נתנו להם לגשת. ובזה שמרו עלינו שלא נפגע מהמוסלמים האלה. וככה המוסלמים אומרים, אנחנו רוצים לעבוד אצל היהודים ולא לעבוד אצל המוסלמים. למה? כי המוסלם היה מכה אותו, למשרת. היה מכה אותו על הראש שלו, על זה, ואז הוא לא רצה לעבוד, הוא רצה עובד
לעבוד רק אצל היהודים. כולם רצו לעבוד איפה שיש יהודים. מי שרוצה... יחס טוב. יחס טוב. יחס מי טוב? שרצה יחס טוב. יחס טוב, כן. בא אצל... כן. מה עוד היה? אז סיפרת שהרבה עשירים נשארו במצרים. העשירים, חלק נשארו במצרים, אמרו יהיה בסדר. אז כן, אבא שלי ראה את הדבר הזה שהתחילו כבר, מאז שהתחילו האחים המוסלמים נגד היהודים, כן? אבא שלי אמר כבר לעזוב את קהיר. אמר ליהודים העשירים, תעבירו את כל הכספים שלכם לארץ, ואת המסחר שלכם תעשו בארץ, יותר טוב מאשר פה בארץ. אמרו לו, אתה חולם. אין יותר טוב ממצרים. במצרים היה טוב מאוד ליהודים, ואף פעם לא יקרה שום דבר רע. ואז אלה שנשארו, נספקו. למה? כי שלטון המלוכה הורד שלטון המלוכה, ובא שלטון של הצבאים הזה, ואז גמל עבד אל-נאצר, נכון? גמל עבד אל-נאצר אמר, הלאים את כל הכספים של היהודים. אמר להם, הכספים שיש לכם הם של מצרים. אסור לכם לקחת שום דבר, ואז סגר את כל החשבונות של היהודים במצרים, והשאיר אותם ככה. רק מי שיש לו מסחר, המשיך לעבוד במסחר, ותפסו הרבה יהודים, ושמו אותו במחנות ריכוז. אז יש כאלה שהיה להם נתינות צרפתית, נתינות זה, ביקשו לעזוב את מצרים. עזבו את מצרים הכל, עזבו את הדירה שלהם כמו שהיא, עם הרגות ואת הכספים שהוחרמו נשארו שם במצרים, ואלה הלכו, יצאו ככה כמו שהם. הם הצליחו להבריח, הבריחו, הם לא הצליחו, הלך להם. אחר כך באו איזה אבא שלי, אמרו לו, צדקת, חבל שלא שמענו. ואבא שלך, אתם כבר עזבתם לפני זה? בבקשה? אתם עזבתם לפני כן? כן, אנחנו עזבנו בשנת 1947 ברכבת מקהיר, ואנחנו ירדנו בגזה. ירדנו בגזה, כי הרכבת הייתה צריכה להמשיך ללוד ומלוד לחיפה. ואבא שלי היה צריך לעשות ניתוח בגרון פה בהדסה בירושלים. אז אנחנו ירדנו בגזה, והאחי הגדול גד הביא מכונית, אוטו מסע, לקח אותנו עם הרהיטים שלנו לירושלים. הוא היה גר בירושלים? מי? גד. גד, כן. כן. בהיותו ילד קטן גר בירושלים. אחיו אליהו, שסידר את העלייה לארץ, היה גר בתל אביב. הוא סידר שיבחרו את אבא שלי להיות רב ראשי בחיפה. ברוך השם, תודה לאל. ואז ירדנו שם, הלכנו לירושלים אצל אח שלי גד, ואבא שלי הלך לבית חולים הדסה, אני יודע, או באיזה בית חולים שם, עשו לו את הניתוח שם בגרון, גם לא עזר. גם לא עזר. זה בשביל לטפל בקול? בשביל לטפל בקול. הקול שלו ירד לגמרי. בכלל, היה מדבר, אתה לא היית שומע אותו. ירד לגמרי, אבל אחר כך לאט לאט השתפר הקול שלו, ועשה את הדרשה הראשונה שלו, דרשת הכתר,
קוראים לזה, בבית כנסת הגדול, ברחוב... הרצל. רחוב הרצל? הכניסה מלמעלה הייתה, באיזה רחוב שמה? אני לא מכיר את הרחובות. זה הבית כנסת ברחוב הרצל. רחוב הרצל זה בית הכנסת הגדול, אבל יש לו שתי כניסות. הכניסה למטה זה בשביל כל המון העם. והכניסה מלמעלה זה רק בשבתות היה. ושם היה הנאום הכתר שלו, למעלה. נדמה לי איזה רחוב, שכחתי. הרחוב שמעל לרחוב הרצל. נורדו. מעל הרצל זה נורדו. רחוב נורדו מעל הרצל. לא, נורדו זה בצד השני. רחוב ירושלים? מה היה השם של הבית כנסת? בית הכנסת הגדול. בית הכנסת הגדול. בית הכנסת הגדול. אז אבא שם נתן את הדרשה הראשונה? כן, בית הכנסת הגדול, וכולם עמחו לו כפיים, אמר, אצלי אין אשכנזים, אין ספרדים, כולנו ביחד, כולנו עם אחד. זה מה שהוא אמר בדרשה? זה מה שהוא אמר בדרשה שלו. אין אשכנזים, אין ספרדים, כולנו עם אחד. ואז כולם מחאו כפיים ואהבו אותו בדבר הזה. עוד היה... אני רציתי לשאול, אתם עזבתם בזמן, אז לקחתם איתכם רכוש ברכבת? כן, לקחנו את הכל. אפילו את המטוס. ומכרתם את הבית? זה היה בשכר דירה, זה לא בשכר דירה. אבל לקחתם כל מה שהיה לקחנו כל מה שזה, לקחנו איתנו. אפילו אחותי שמחה הביאה את כל הרכוש שלו משם. וקנתה דירה ברחוב עבאס אחד. זה היה רכוש שהיום אין כרכוש הזה בכלל. ברוך השם, תודה לאל. ואיך היה בשבילך בתור נער להגיע לישראל? להגיע לישראל. בהתחלה אמרתי, אני צריך ללמוד בישיבת תפארת ישראל. הלכתי ללמוד בשם בישיבת תפארת ישראל. כן, אבל אבא שלי רצה שאני אעבוד. לא רצה שאני אלמד אמר, תורה אתה יודע, ואתה לומד לבד. אתה לא צריך. חשבתי להיות מקום, לקבל מקום אחר, שאחר שילך לעולמו, נהיה במקומו רב ראשי. אבל אמר, תעזוב את הדבר הזה. תשנא את הרבנות, ככה אמר לי. אהוב את המלאכה, או שנא את הרבנות. אז שמעתי בקולו, לאהוב את המלאכה. יום אחד הייתי מטייל ברחוב הרצל, ואז עם קום המדינה, אז באו אנשי הצבא שם, אז עשו אמבוש ברחוב הרצל, העמידו סרט לרוחב הכביש, מצד אחד ומצד שני, ואת האנשים שנמצאים בין הסרטים, תפסו אותם. אתה מגויס, אם לא מגויס, תעלה לאוטו. אתה מגויס, לא מגויס, תעלה לאוטו. וככה העלו אותי לאוטו, ולקחו אותי וגייסו אותי. בן כמה היית? הייתי אז בן 18 ומשהו, 8 פלוס. לא רחוק, כי בשנת 47, 48 קמה המדינה. אז בשנת 47 אנחנו עלינו, אז בשנת 48, משהו כזה, תפסו אותי ושמו אותי בזה, ואז חויילתי, ובזמנו היו מלמדים את היהודים, את החיילים, לשים כדור ברובה, לירות, ולהוציא את התרמיל, יורד, להכניס כדור אחר ולירות. זה מה שאתה יודע לעשות את זה, לקחו אותו למלחמה. לקרב. ואני
הייתי בקלט 13. קלט 13 פה ברחוב, איך קוראים לו זה? אלנבי. ברחוב אלנבי. היה שם, קלט 13. ואז נשארתי שם, אבל משם מלמדים אותם, את האנשים, איך לירות ושולחים אותם במלחמה. אמרו לי, בוא תלמד לקחת את הרובה. אמרתי, אני פציפיסט. אני לא נושא נשק. אמרו, אז למה אתה בצבא? אמרתי, בצבא, אני אוהב לעזור לצבא, מוכן לעבוד פקיד. בכל מצרה שאתם רוצים לעבוד, אני מוכן לעבוד, אבל לא נושא נשק, לא נלחם. אז היה מפקד זינגר, שם, מפקד הכלא, הקלט, לא הכלא, הקלט. מפקד הקלט היה, הם קוראים לו זינגר. זינגר אמר לי, טוב, אני מאמין בך, אתה תהיה אחראי על הביתות של החיילים שיש לך. אז היה כיתות של חיילים. ואני הכניסו אותי באחת הכיתות, אמרו לי, זה הצריף שלך, אתה תשמור עליו. בסדר. הגיע יום חמישי, עוד מעט שבת, ואני צריך להחליף בגדים לשבת. אז מה אני עשיתי? אז במקום לבקש מזינגר רשות ללכת, ראיתי פתח בגדר שם, אמרתי לעבור דרך הגדר. זה אותו ילד שובב שהזמין את המעלית. אני רק יצאתי, תפס אותי השומר, עם הרובה, בוא איתנו, נשים אותך בבית סוהר. למה? אז לוקחים אותי, טוב, אני בא, מכניסים אותי לזינגר. אמרתי לו, תשמע, אני יהודי דתי, ואני לא רוצה להיות שבת ככה עם הבגדים שלי. רציתי לקחת את הבגדים של שבת. אני רוצה שתתן לי, אז אני יצאתי, ראיתי פתח, יצאתי. אמר לי, לא, אסור לך לצאת. אז ככה, אם אתה תקבל רשות, כן תתן לך לצאת, אבל ככה אסור לך לצאת. טוב, אז כבר ביקשתי רשות, נתן לי רשות, נתן לי חופש של 3 ימים, שישי, שבת וראשון. ביום שני אמר לי, אנחנו לא נהיה פה, אנחנו נהיה לא יודע איפה הזה, מנתניה יש איזה רחוב שהולכים לכפר יונה שם, אבל לפני כפר יונה יש רחוב שעולה, איך קוראים למקום הזה, לרחוב הזה? זה איפה שגר יובל. כוחה על יד, רחוב שמוביל למעלה. אז מה קרה שם אבל? מה קרה שם? אז שמה, אומר לי, שמה יהיה המחנה שלנו, על יד המקום שמה. אתה תבוא. אמרתי, אני לא מכיר את זה. צחק. אז נגמר החופשה, הלכתי לקצין העיר, נתן לי עוד שבוע. הרבה זמן חופש, ואז נרשמתי שמה נעדר או ברח מהצבא, משהו כזה. עריק מהצבא, כן. שלחו אחריי משטרה צבאית. באו בלילה, באמצע הלילה. אני הייתי עוד מטפל באמא שלי, תפסו אותי, שמו אותי בחדר במשטרה צבאית, ולקחו אותי למקום שהייתי צריך להיות שם. נתנו לך טרמפ. הסיעו אותך. הסיעו אותי לשם. אנחנו תכף צריכים לסיים. בבקשה? אנחנו עוד מעט צריכים לסיים.
כן. ויש לי שאלה קצת יותר כללית על ההגעה לארץ. איך הייתה לך הקליטה בארץ באופן כללי? מצוין, מצוין. היה בסדר גמור, לא היה לי שום דבר רע, ברוך השם. כי אני גם הייתי בן של רב ראשי של חיפה, אז הקליטה הייתה טובה. רק בהתחלה היה קצת קשה עם האנגלים, כי היו עושים עוצר הרבה. היו עושים עוצר הרבה, ולא היו נותנים ליהודים אפילו להיות במרפסת. במרפסת, כן. אז הגעתי שם למחנה הזה, אז אמרו, אתה תשב בבית סוהר שם כמה ימים. אני הלכתי שם, אחרי יום-יומיים קוראים לי. באתי למפקד, אז הוא אומר לי, יש לך מזל, קיבלת הצבא לעבור מאצלנו לחיל הים בחיפה, כן? אבל אתה לא תקבל את האות של השחרור, את האות של... מלחמת השחרור. של מלחמת השחרור. למה? כי אתה נעדרת. בגלל אמרתי, טוב, בסדר, אין אות, לא צריך אות. העיקר שאני בסדר. נתנו לי מכתב הצבא, והגעתי, היה צריך להיות בטירה שם. הגעתי למחנה, אמרו לי, מה אתה יודע לעשות? היה בחיל הים. היה מחנה הדרכה מרכזי בחיל הים. מה אתה עושה? אמרתי, אני פקיד. אתם רוצים? אני מוכן לעבוד פקיד. דבר אחר אני לא יודע לעשות. שמו אותי בתור פקיד ראשי שם, לימדו אותי מצוות, מחייל, מזה. עשיתי את העבודה, כתבתי מכתבים, הדפסתי, הכל בסדר גמור, ומאז נשארתי בחיל הים. משם עברו מטירה לבת גלים, מהם בבת גלים. ושם היה יום אחד צריך לבוא בן גוריון. היה ב-31 למרס, נדמה לי, משהו כזה. באותו יום היה שלג בחיפה. חיפה. אני ירדתי באוטובוס, הגעתי למחנה הדרכה המרכזי, רק הגעתי לשער המחנה, פום, נפלתי, קיבלתי מכה חזקה ברגל, לא זכיתי לראות את בן גוריון. נשמע שתמיד קרה לך משהו בדרך. תמיד קורה לך משהו בדרך. משהו בדרך. אז אנחנו צריכים להגיע כבר לסיום, וזה סיפור מעלה חיוך וטוב לסיים איתו. אני כן רוצה לשאול אותך עוד שאלה אחת, וזה בשביל אנשים שיראו את הרעיון הזה, אם יש לך איזשהו מסר או איחול לדורות הבאים. לדורות הבאים אני אומר להם ככה, אף פעם לא להסתכל, איך קוראים, לא להיות, לא לרדוף אחר הכסף. לא לרדוף אחר הכסף הזה. צריכים אנשים להיות אנשים ישרים, וגם להיות בשמחה. לחיות בשמחה. אם אתה תהיה שמח, אתה תגיע רחוק. אם לא תהיה שמח, אתה תיפול בדרך. וגם המחלות ייפלו על אנשים, על אדם שאינו שמח. אדם שמחפש רק דברים, איך קומבינות, לעשות קומבינות. קומבינות, דברים כאלה, אז אף פעם לא יצליחו האנשים האלה. אומנם לפעמים יצליחו לגנוב מאנשים דברים או משהו, אבל אף פעם לא יהיו מאושרים בחיים שלהם. מי שיהיה מאושר, האדם צריך להיות צנוע, כנוע יותר נכון. האדם צריך להיות כנוע, מה שגזר עליו הקדוש ברוך הוא, לקבל באהבה ובשמחה, ולהיות תמיד שמח, ותמיד לשאוף לעזור לזולת. אם אפשר, אפשר. אם לא, אם אי אפשר, אז
לעשות מה שאפשר לעשות, מה שאפשר לעשות. כן. אמן. תודה, ויש פה משהו ש... בידיעות אחרונות ראינו אותו ב-2013, כי עוד כבר היה 80 אולי ומשהו. תתני לו את התמונה ואז הוא כתב, שאלו אותו יוכל מה הוא אומר, תשמרו על אופטימיות ותשמחו. שאלו אותו מה הסוד לאריכות ימים. אז תראה למצלמה. מה הסוד לאריכות ימים? אז אמרתי, תשמרו על אופטימיות ותשמחו. תודה רבה, משה. אני אומר לך, במצרים חיים מצוינים. תודה רבה. אבל היום אני לא יודע אם היום ככה. מה שהיינו שם היה חיים, אין כמוהם, אין כמוהם, ממש, ממש. העם הפשוט, עם טוב. הוא לא, אין לו כזה שנגד היהודים או משהו. הוא דווקא אוהב לעבוד אצל היהודים ולא לעבוד במקומות אחרים, העם הפשוט. אבל העם האלה, האחים המוסלמים, הם שקלקלו את מצרים. הם שקלקלו את מצרים. והרבה יהודים הפסידו בגלל זה. כי לא רצו לשמוע בעצה של אבא שלי. אמרו לו, אתה צדקת, מה שהיה, היינו צריכים לשמוע, מה שהיה הפסיד, מי שהפסיד, הפסיד. האמת היא שב-56, כשהיה מבצע סיני... אז תודה רבה. כן, ממש, תהיה לבריא ותהיה מאושר, והלוואי שכולם יהיו טובים ובריאים כמוני, בעזרת השם. אמן. בגיל 96, עוד חודשיים, בלי רופא, בלי תרופות, בלי שום דבר. ונמשיך בעזרת השם ככה. למה? כי התורה מאריכה חיים של האדם. ברוך השם. השם יאריך את ימיכם בטוב ושנותיכם בנעימים, ותהיו מאושרים בחיים, ויהיה לכם כל טוב. תעשו מה שאתם יכולים לעשות טוב.